כתוב, אל תזכור לנו עוונות ראשונים. מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד. אומר הזוהר הקדוש, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד. כי דלונו מאוד ממה? מהמעשים הטובים. מבקשים מבורא עולם, מהר יקדמונו רחמך. שהרחמים של בורא עולם, אנחנו מבקשים שיקדים אותם עלינו. כי אם לא, אין ישראל יכולים להתחיים. אם חס ושלום בורא עולם לא יקדים את הרחמים שלו עלינו, רחם אבל בנים, אם לא יקיים בנו, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד ממעשים, אין ישראל יכולים להתחיים. מה עם אומות העולם? הוא אומר, אין להם זכות קיום בכלל לאומות העולם. והקיום שלהם הוא ממה? מהמעשים הלא טובים של ישראל. אומר הזוהר, אם רחמך לא יקדימו עלי יהודי ישראל, לא יכלין לקיימה בעלמה. אם לא יקדים בורא עולם את הרחמים שלו עלינו, לא יכולים ישראל להתקיים בעולם. חד וחלק. למה? בגין, דחמה אינון מראה דדינה קשה, מראה תריסים, וכמה דלתורים, דקיימו עלי יהודי ישראל לעילה. זאת אומרת, רוצה להגיד, כמה שרי דין, כמה מקטרגים, כמה שרי עונשים, שקמים על ישראל למעלה, ואלמלא שהקדוש ברוך הוא מקדים רחמיו עלינו, לא היו יכולים להתקיים בעולם. זה נורא הדבר הזה. אתה שומע דבר כזה, אתה ישר רוצה להתעורר. לכן, אנחנו מבקשים ממנו, מהר, יקדמונו רחמך. מהר. למה? כי דלונו מאוד. מה זה דלונו מאוד? אומר הזוהר, דלותה דעובדין טובים. דלות ממעשים טובים. דלותה דעובדין דחשרן. דלות ממעשים כשרים. תחת זה, אל מלא, יסגלין ישראל עובדי דחשרן, כלומר, יסגלו לעצמם, ישראל, מעשים ישרים, מעשים טובים, כמה חודשי בריחו לפני בורא עולם, שימו לב מה אומר, לא קיימין עמים עובדי כוכבים ומזלות בעלמה. אם ישראל מסדלים לעצמם מעשים טובים, מעשים כשרים, לא יתקיימו עובדי כוכבים ומזלות בעולם. לא יוכלו להתקיים. כלומר, במילים פשוטות, ממה הם מתקיימים, ממה הם ניזונים? מהמעשים הפחות טובים שעושים. אבל ישראל אינו נגר מלשאר עמים עובדי כוכבים לזכפר השיו בעלמה. ישראל הם שגורמים לאותם עובדי כוכבים ומזלות לכל אומות העולם למיניהם שזקפו את ראשם ועמדו בגאון. זה פלא מה שאנחנו כאילו רואים שהם כל הזמן האויבים שלנו. עם מי הם מוצאים שפה משותפת? עם השמאל. נכון? עם מי יש מה שנקרא קפלניסטים למיניהם. הם מוצאים איתם שפה משותפת. היו כאלה השם ירחם באותם מקומות של עוטף עזה, שהם היו איתם, מביאים להם אמבולנסים, דואגים להם, מעבירים אותם לבתי חולים. מה לא היו עושים להם? והם סוחפים ראשיהם. למה? ידלונו מאוד. אין מעשים כשרים, אין מעשים טובים בקרב עם ישראל, ולכן הוא אומר שאלמלא ישראל לא יהון חטאן כמה חודשי בריחו, כלומר, אם ישראל לא יחטאו כלפי הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר, שאר עמים עובדי כוכבים זה יקנעו לפניהם. אז כל מה שאנחנו רואים היום, השם ירחם עלינו. מה לא משתדלים לעשות? לא מעין כלום. עכשיו זה ברור. עד שלא יהיו חוטאים לפני הקדוש ברוך הוא, ולא רק חוטאים סתם. אם הם חוטאים כלפי עצמם לבד, בסדר. אבל עושים כל מיני דברים נוראים ואיומים. נגד הדת, נגד שומרי התורה, נגד היהדות, נגד התפילות, נגד תפילין. עושים אנטי. אז הם זוכפים את ראשיהם. זה זוהר מפורש. ולכן אל מלא. דהתמשיכו ישראל במעשיהם הרעים לצד הטומאה
בארע קדישה, היתמר דלשלטו שער עומדים עובדי כוכבי מזלות בארע קדישה. חד וחלק. אם ישראל ישמרו, תורה, מצוות, מעשים טובים, לא הלכו נגד הדת, לא חזרו לעשות אנטי, אנטי תורה, אנטי יהדות, כל היום וכל הלילה, חרדים, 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 מה זה? זה לא נגד החרדים, זה נגד חודשי בריחו. אומר, אלמלא ישראל לא יעשו כנגד חודשי בריחו, אף אחד מאומות העולם לא יוכל לשלוט ולהישאר בארץ. חד וחלק. והוא מסיים את הקטע הזה, ולא התגלו ישראל מעל ארע קדישה, לא גלו ישראל לגלות מארץ הקודש, ועל דה כתיב, כי דלנו מאוד. דלנו מאוד כמובן מהמעשים הטובים ומעשים הקשרים. דלתן עובדים דחשתם כתך חזה, זאת אומרת שאין להם מעשים ישרים כראוי, ולכן אנחנו מבקשים בורי העולם, מהר יקדמנו רחמך, כי דלנו מאוד, שאלמלא יקדמנו רחמיו של בורי העולם, אין ישראל אפילו יכולים להתחיים. ולכן, בעזרת השם, במעשים טובים שנעשה, מעשים קשרים שנעשה, נמשיך לקדם את המהלך, שבעזרת השם, לקראת הגאולה הקרובה, אמן ואמן.